la mule de Clint Eastwood, alors en hébreu ça s'appelle pered pered c'est zé... pered pered c'est bal, c'est et c'est ah <effet. laughs> c'est le croisement entre une nanesse et un cheval ça donne une mule un mulet en français une mule une mule non mule mulé

וניתקו איתו קשר. וכעת, בגיל 80, אראל מצא את עצמו בודד, ללא פרנסה, ולפני עיכול עסקיו. אוקיי, okay, את uh, קוראת ממש uh, מהר. אה, uh, סליחה. סליחה, את יכולה <laughs> לקרוא יותר לאט בבקשה, כי אנחנו מתחילים. נכון, נכון, אוקיי. Okay. אז בוא נעשה מההתחלה. אוקיי, גרושתו <laughs> ובתו, okay. מה עשו בחיי הנדודים. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. גרושתו, מה זה גרושה? הגרושה שלו כאילו. בדיוק. גרושתו, כן. Okay. ובתו, הבת שלו. ביטו זה הבת שלו, אוקיי? נכון. אבל גרושה, מה זה גרושה? אה, גרושה זה אישה שאמרת לה שאתה לא רוצה אותה יותר. והיא גרושה. ואמרת לה ביי. אז איך אומרים דיוורסי דו קל להתגרש. אה, להתגרש? להתגרש ממישהו. מי מישהו? מאשתך או להתגרש מבעלך. אוקיי. זה דיוורסי דו קל קל? בנישואים, כן. להתגרש מ. אוקיי. אז אנחנו נקסט פאמה. גרושתו זה... נקסט כן. האקסיט, האישה האקסיט. כן, האישה שלו לשעבר. כן, בדיוק. האישה שלו לשעבר, אשתו לשעבר. וביתו, אספי, הבת שלו, ביתי, ביתך, ביתו, אוקיי? מה עשו בחיי הנדודים? אלא, למאוס. למאוס זה מלשון נמאס. שאתה לא יכול יותר. אני מכיר את הביטוי, נמאס לי. נכון, בדיוק, זה בדיוק זה. נמאס לי מעברית, חס ושלום. כן. שאן נאמר דו. בדיוק. את מכירת את הביטוי הזה? שאן נאמר. יש הרבה, איך אומרים, בסטאג'ירים? יש הרבה שאומרים... כן. שאן נאמר? כן, שאן נאמר אבקלה חומוס. או לישראל. j'en ai marre des schnitzels, j'en ai marre du hummus, j'en ai marre et dvarim. Charbe et dvarim, j'en ai marre mais. Donc ma soube khayane din, ils en a, elles en avaient marre des de la vie d'errance, d'accord Et am yudi, ayam aya am noded. Nkhon. Ken, kakha. Kakha omrim bidouk. Am noded, c'est errant, un peuple errant. ואני מכיר את המילה הזאת כמה טוב לנדוד, סוף, 아... סוף סוף לנדוד, אה יפה. אני מכירה כמה טוב לנדוד, איך טוב יותר לחזור. אה, מה זה השיר הזה? שלום אחרת, נהדרת. אני לא מכיר את השיר הזה. זה, אני אלמד אותך. אה, טוב, בבקשה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ונתקו, לנתק. מה זה לנתק? לנתק <laughs> <laughs> זה בעצם לחתוך כן. קשר. אה. אוקיי? <laughs> להפסיק אחרי, משהו, אחרי, להפסיק אחרי משהו. אחרי הסרט הזה אנחנו ננתק את הקשר בוודאי, באתי רק לעכשיו. <laughs>